שלום לכם, שמי הוא דוב. אני עובד בסופר הקרוב. חושב שלישון זה רעיון טוב. אז יואבי, לך לישון. אנחנו הורים. ואנחנו בשוק. הבן שלנו אכל טוש ירוק. ותכף אני מתחילה לצעוק, אז כדאי שילך לישון. לך לישון, לך לישון, יואבוני, לך לישון. אנחנו עייפים כל כך, יואבון כבר מאוחר. לך לישון, נשחק מחר, יואב זה זמן לישון. קוראים לי מאיה, ואני בת שנה, אני אף פעם לא ישנה. לא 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 לי אף פעם לא ישנה. אני סבתא נורמה וגידלתי שש בנות, ואף פעם לא היו לנו בעיות, ואף אחד לא שילם על ייעוץ. אז אני אומרת, לך לישון, לך לישון, לך לישון, באמא שלך לך לישון. שכב במיטה ותירדם, אנחנו רוצים להתקדם. לך לישון, מחר יום חדש, יואב זה זמן לישון. גם אני אבא, אני אחד מכם, גם לי יש פעוטות. מה שאמרתם אולי נכון, אולי זה זמן להחליף עדכון, אולי נפל לי הסימון. אני אומר לא לישון, לא לישון, לא לישון, בוא נרקוד ונשחק. מי איתי? אף אחד. אתה השתגעת? לך לישון, לך לישון, אנחנו גם רוצים לישון. אנחנו עייפים כל כך, יואבון כבר מאוחר. לך לישון, נשחק מחר, יואב זה זמן לישון.